טוב. ערב מצוין. מצל הקורונה. מי שלא זוכר, רותי הייתה פעם חברת המקהלה שלנו. עם מי היה המנצחים שאת היית? רפי פסח זו. רפי פסח זו. יופי. אבל מעבר לכל זה, רותי היא גם בת יגור, וביגור יש סדר פסח מיוחד, אני לא יודע אם הוא מתקיים עד היום. בוודאי, בטח, מה שאינו, מסורתי. ארגן אותו יהודה שרת. יהודה שרת, שהוא גם אחיו של משה שרת. נכון. אבל יש לזה נופך מיוחד, נכון? נו, בואי, תספרי לנו מה את זוכרת. דרך אגב, אני גם הזהרתי את ניצה, שאני אכניס לו את הגב. ניצה יכולה לספר לך הרבה יותר ממני, כי ניצה זוכרת הרבה יותר ממני. והיא הייתה בתחילת יהודה שרת, אז ניצה באמת הייתה הרבה יותר מבוגרת ממני, והיא תספר לך הרבה יותר. מה שאני זוכרת בתור ילדה, מכיתה א' לקראת פסח, חודש או חודש וחצי קודם, כבר היו לנו חזרות עם יהודה שרת. וחזרות היו בחדר האוכל, היה לנו כל שבוע חזרה, הסולנית, בזמני שהייתה, הסולנית ששר את הקושיות, הייתה בת כיתה שלי, ברך כספי. בכיתה א' היא הייתה? כיתה א', אולי אפילו קודם. זה היה טרום הפסח, והיו מקהלות, יהודה היה מאוד קשה. מאוד היה קשה החזרות איתו, היה מאוד אגרסיבי, מאוד דייקן. והיה לנו, הילדים היו עושים את הבית תופים ובמחולות. שזה היה גם כן מערכה בפני עצמה. אשיר על אדוני, כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. זה היה נורא נחמד, סך הכל. זה היה לחץ, אבל היה מאוד נחמד. זה היה טרום הסדר. מה שאני זוכרת בתור ילדה וגם ביותר מבוגרת. ליל הסדר עצמו זה היה ממש חוויה. קודם כל הייתה תכונה לפני החג, היו צריכים להירשם. היו צריכים להזמין כמה אורחים. זה היה בחדר אוכל, בתחילה זה היה בחדר האוכל הגדול, על קרשים חמורים כאלה. היה מאוד צפוף, היה מאוד צפוף. האוכל היה, הקנדל החיוקרים, הגפילטי פיש של יגור, אין כאלה ואין כאלה עד היום, ולא אכלתי עד היום גפילטי פיש כמו שעשו ביגור. זה אני מוכרחה להגיד לכם. והסדר עצמו הייתה ממש חוויה. המקהלה הייתה נהדרת, הריקוד של העומר של הילדים היה נהדר. כל הקהל השתתף, כל הקהל עושים חצי ראשון ואחר כך חצי שני, וזה פשוט הייתה חוויה. היה לך, זאת אומרת, לקחת חלק גם במקהלה, אולי בגילאים יותר מבוגרים? לקחתי בגילאים יותר מבוגרים, בוודאי, עד שהתגייסתי לצבא. ולפני 3 או 4 שנים, היה לנו שוב פעם לעוזבי יגור, חברי יגור שהיו במקהלה ורוצים להשתתף בסדר, אז כן, אז באתי והייתי במקהלה, ולשיר עוד פעם את קומו תואם מדבר, זה פשוט עכשיו שאני מספרת, עוברת בצמרמורת, זה היה נהדר, ממש הייתה חוויה. Oh.
רמה, רב לכם אלינו. דרך אגב, אני מקיבוץ שער העמקים, שזה מרחק יריקה מיגור, גם לנו היה לאורי גבעון, שאפילו שרנו שיר במקהלה בעיבודו עם אמיר, ימין ושמאל. הייתה אגדה של הקיבוץ, הייתה אגדה של יגור, שיהודה שרת, הוציא אותה, ואני לא יודעת עוד, שהאגדה הזו הלכה בין כל הקיבוצים. כל הקיבוצים עד היום, הרוב הקיבוצים של הקיבוץ המיוחד על כל פנים, אני לא יודעת גם אתם כנראה. לא, לא, הייתה אגדה יפה. זה אגדה שמובילה את כל הקיבוצים. עד היום, לפי דעתי. אהבתי גם את התכונה לקראת ליל הסדר. הייתה תכונה חודש וחצי קודם, באמת, הייתה מין אווירה כזו. ואפילו לאחרונה, שאבא שלי הוא היה, אריה מכיר את, הכיר את אבא שלי והוא ידע מזה, והוא היה ממש מארגן את כל הליל הסדר. כל הרשימות וכל הכל, כל השולחנות, והכל זה היה אצלנו בבית. זה מה שזכור לי. ובכלל, כל האווירה, לזה אני ממש מתגעגעת. מאוד חוץ מהבלגן קצת של האוכל וזה. אז היא מאוד מתגעגעת לליל הסדר בקיבוץ, כי אני חושבת שזה ממש חוויה. זהו. זהו, עד כאן. עד כאן, מספיק.